תגיד לי מתי שאתה מצלם. אני מסלם עכשיו. טוב, עכשיו אנחנו שמים דלק. בוא, מקרוב אתה תראה את זה. תקרב, תכף תקרב. שמים לדלק. T-Max 3-3, T-Max 3.3. אוקיי, עכשיו אנחנו נניע אותה. איפה הסטארטר דו? אוקיי. עכשיו מדהים אותה בדור ריסה, אתה ריסה כאן יוסי ואתה פשוט תסתכל, תעקוב אחרי המצלמה. תן קצת גז דור. עכשיו תקפוץ על הרמפות הקטנות פה, תתמקד על הרמפות, תקפוץ. כן. תתמקד על הרמפה היא, תאמין לי. עוד פעם, עוד פעם. עצור אותה. אוקיי, אני עכשיו אביא אותה ממול אלינו. זה הקטע. אבל הרעש הזה לא קורה, מה אתה...